יש אנשים ששומעים גלגלץ, ויש אנשים ששומעים אורנה דאץ, יש אנשים שאוהבים את איטליז, ויש כאלה שלהם לא מזיז. אבל אני אוהב את נועה בביוב, את הפולק, החיוך והשירים העצובים. כן, אני אוהב את נועה בביוב. ה-24 לחודש באוזן אנחנו מופיעים, אחד לצאת בשמונה, הרום אלף הלמדה. אוהב את נועה בביוב. נועה בביוב, The Roman Empire, בהופעה מיוחדת, באוזן.